אתה פתאום איפה הימים, איזה ימים משתבח שמך לעם, איזה ימים. לכן ההסתכלות שלנו בחיים תמיד צריכה להיות בתודה לבורא עולם. בעל נתניה זכותו תגן עלינו אומר, בחודש אלול הפניקה של האנשים היא כמו בחינה של גיהנום. אנשים כאילו מפחדים עכשיו מגיהנום בחודש אלול. למה? כי אותו ראש השנה. בעל נתניה אומר שתדעו לכם, צריך לפחד מדבר יותר חשוב מגיהנום אפילו. בן אדם צריך לפחד מזה שהוא לא שם לב על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא כל רגע וכל שנייה שהוא משגיח עליו. מזה הוא צריך לפחד. שאיך ייתכן שאתה לא שם לב לכל ההשגחה שבורא עולם משגיח עליך. בן אדם הולך מביא בייביסיטר שתשמור לו על הילדים, משלם לה כסף, הוא כולו בלחץ, בפניקה, הכל בסדר, הילד אחד, זה לא יחם מדי, זה לא רותח מדי, תבדקי עליי טוב, תעשי, תהי לידם, תיזהרי לישון, אל תרדמי, הוא כולו בלחץ. הקדוש ברוך הוא עושה לנו בייביסיטר 24/7, אנחנו הילדים של השם. הוא משגיח עלינו כל רגע, כל שנייה, בייביסיטר קבוע, אנחנו הילדים שלו. והתשלום היחידי שאנחנו יכולים להודות לו, זה התשלום הכי גדול. להגיד לו תודה לבורא של עולם.